חשבו אולי נעשה את זה במבנה הרכבת, רכבת צפון, רכבת ארלוזרוב, רכבת סבידור, עוד חסר עוד איזה שם, אבל אלה השמות המוכרים. הנהלת הרכבת לא הסכימה לפתוח את זה, לא בשבת, וגם בשישי עשתה בעיות, ואז עלה הרעיון שנמצא מקום שהתצפית על אתר התחרות, שאני אסביר אותו בחצי שעה הקרובה, וחיים יענה על השאלות. נעשה אותו פה ממגדלי עזריאלי, ובאמת קיבלנו את כל הסיוע, ועל כך התודות אליהם. שתי מילים על המשרד שלנו. אנחנו משרד אדריכלים שאבי זיכרונו לברכה, אלפרד מנספלד, הקים אותו בשנה 35 בחיפה. מאז הוא בעצם פועל בשדה ארכיטקטורה בארץ ובעולם, עם צוות אנשים של בין 20 ל-30 איש. חיים ואני הצטרפנו למשרד ב-74, מאז אנחנו יחד עובדים ושותפים, ועשינו הרבה מאוד מבנים ותכנונים בארץ וחלקם בעולם. והיום אנחנו נדבר על הזכייה שלנו בתחרות בינלאומית למה שנקרא תל אביב 2000. ובכן, תל אביב 2000 היא בעצם מרכז מטרופוליטני, מה שאנחנו קוראים מער, חדש בתל אביב. ואחר כך, בתום ההרצאה, אם מישהו לא ראה או לא איתר, נוכל לגשת לחלונות ולהצביע. שטח התחרות היום הוא בתמונה התחתונה שאני מראה לכם. השטח מתחיל מהפינה של גן גולובלסקי על צומת הדרכים נמיר ובגין תל אביב, כי יש גם בגין רמת גן, מגיע עד תוכנית שנקראת 1750 המגדלי יום, מגיע לאיילון וגם עובר אותו מעט לצד השני בשטח השיפוט של עיריית תל אביב, ומרכזו בעצם תחנת רכבת, שוב, ארלוזורוב, סבידור, מרכז, איך שאתם מכירים אותה, עם מגרשי החנייה הגדולים של חני בשר. ובכן, למטה אתם רואים את המצב דהיום, ולמעלה את המצב שאנחנו מקווים שבסדר גודל של 10, 15, 20 שנה יתממש ויעשה לדעתנו מהפכה עירונית בתל אביב. מזמיני העבודה של הפרויקט הזה הם בעצם מנהל מקרקעי ישראל ועיריית תל אביב. לשמחתנו השטח בבעלות מדינה, מה שמקל קצת אחר כך על היישום. השטח הוא שטח של 400 דונם שיצא לתחרות בינלאומית, הוזמנו שלוש פירמות מחוץ לארץ, אדריכלים ספרדים, נודעים, צרפתים והולנדים, ושישה משרדים, בעצם שבעה מישראל. התחרות הייתה דו-שלבית, ובסופו של השלב השני, התחרות הפרויקט שאנחנו מציגים לכם הוא בעצם הפרויקט הזוכה. מי יעזור לשחיבר אולי להפוך את הרגע רגע, בסדר. תאומים מיוחדים עם רשויות אחרות שתמיד הם יותר מסובכות.
התמונה היותר כללית שאנחנו רואים למעלה, ישנו דרך נמיר, איילון, רמת גן, גבעתיים, תל אביב, הים, ויותר רחוק, מה שקוראים כביש 4, כביש קהה. ובעצם אנחנו מדברים על האזור שהוא מרכז המרכזים, הייתי אומר, של תל אביב, ובעצם של הקונגלומרט תל אביב גבעתיים, לרמת גן, ובשפת הגשש זה בעצם הצנטרום של הבית. הצילום הימני העליון מצולם ממגדלי אביב לכיוון הים, אתם רואים את הים במערב, והמשבצת הלבנה מראה את שטח התחרות. עכשיו, רק תעזרו לי, כמה אדריכלים או אנשי מקצוע פה שמבינים שפה וטרמינולוגיה? טוב, בערך רבע, זה רק יאפשר לי קצת לדעת באיזה מילים להשתמש וכמה ללכת עמוק מבחינה מקצועית. תל אביב התחילה, אם אתם זוכרים, בעיר גנים קטנה שגדס תכנן של שלוש קומות, ומאז התפתח למרכז היסטורי באזור אלנבי, אחר כך חשבו שהוא יגיע לאזור מנשיה ופיתחו את אזור מנשיה, ולאט לאט המער, המרכז העסקים הראשי או מרכז העיר, הלך וזחל לכיוון צפון, הגיע לדרום הקריה, ובסופו של דבר היום עיריית תל אביב מבינה שהמער העתידי הוא מה שנקרא הזרוע הצפונית שהולכת לאורך דרך פתח תקווה, ואותו אזור של התחרות שלנו של תחנת הבלוזרות. מה זה בעצם מער? מער זה הלב הפועם של העיר. וכשהוא עובד טוב, אז העיר חיה ותוססת, וכשהוא לא מתפקד טוב, אז מתפתח פשע ובעיות לא עליהן. התחרות, כמו שאמרתי לכם, הייתה על שטח של 450 דונם, והמתחרים התבקשו לתת פתרון למרכז תחבורה עתידי של המטרופולין, זאת אומרת, תחנה חדשה של הרכבת, אני קורא לה כבדה, מפני שתכף נדבר על הרכבת הקלה, תחנות לרכבת הקלה, שהן בשלב מתקדם של תכנון, מסוף אוטובוסים ומוניות חדש, זאת אומרת, בעצם מרכז תחבורתי עיקרי של מדינת ישראל, כי היום סוף סוף מי שנוחת בנתב"ג יגיע בסופו של דבר לתל אביב מרכז ומשם יתפצל לאן שהוא צריך, לכן זה בעצם יהיה מרכז התחבורה העיקרי של תל אביב. המארגנים הבינו שמרכז עסקים ללא מגורים לא יעבוד טוב, וזה לקח של השנים האחרונות בעולם, לכן ביקשו כ-1,000 יחידות דיור וכמות מאוד גדולה של עסקים, מסחר, מלונאות, שטח של 750,000 מטר מרובע, רק כדי שזה יסבר את העין, זה סדר גודל של 4-5 קומפלקסים של עזריאלי יחד. סליחה, אני אסגור את הטלפון. אלה בעצם היו המרכיבים של התחרות, ונתנו לאדריכלים חופש להכניס את אותה פרוגרמה בתוך האזור, אבל הדגש היה לקשור את זה היטב לעיר הקיימת, לקשור את זה היטב למה שאנחנו קוראים הרקמה,